ובעלך, מה איתו ככה? מה שלמה? אולי נחליף נושא? למה? זה לא נעים לי. מה לא תופס למה? כי אנחנו כל הזמן מדברים עליו. כל הזמן. כן, מישל, אנחנו ממש מדברים רק עליו. טוב, זה נורמלי, לא? הוא אחד החברים הכי טובים שלי. אתה יודע מי התקשר קודם? יאללה, ביתה? כן? לא, מי? פול. סליחה? היום אחרי הצהריים, בזמן שאתה כביכול היית איתו, הוא התקשר הביתה. הביתה את מתכוונת ל... לטלפון בבית. מה את אמרת לפול? שאני אצל דודה שלי. דודה שלך? כן. בדיוק פספסתי את הטלפון שלך. כן. כן, כן. אה? היא בסדר. האריזות? מתקדם. מה? אתה רוצה להגיד לה מילה? אתמול, הוא הסתכל עליי בעיניים כאלה. הוא ידע 100% שלא הייתי אצל הדודה שלי, הוא ידע את זה. מה יכולתי לעשות? לא יכולתי לשאת את המבט שלו. פרצתי בבכי ואמרתי לו הכל. מה? אני סברה לי שאתה יודע. שאני יודע מה? אה? כן ידעת. לא ידעת? כן. כן ידעת! מההתחלה. ידעתי מההתחלה. נו כן, זה מה שהיא אמרה לי, אמרה לי שידעת מההתחלה. למה לא סיפרת לי כלום, אלוהים? מה רצית שאני אגיד לך? אני החבר הכי טוב שלך לעזאזל! אני שכבתי עם אשתך, סי! אני יודע! אתה לא חושב שיש לך זכות? אני חשבתי שאתה עשית את זה בשביל להתנקם! מה? להתנקם במי על מה? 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 אני חשבתי שניחשת! שניחשתי מה? שניחשתי מה? כלום! לא, פול! פול, תגיד לי, שניחשתי מה? פול! על אשתך ועליי. מישל, אני לא נאיבית. אני יודעת טוב מאוד שאי אפשר לכפות על מישהו להיות נאמן 20 שנה. אבל לפחות אפשר לצפות ממנו שיהיה דיסקרטי. אני בחיים לא הייתי עושה לך ככה, בחיים! מה, את משקרת לי? ב-100%.